האם אתה מכיר מישהו שמרוויח הרבה כסף בשיווק רשתי? אתה יודע איך הוא עושה את זה? כן, בטוח שיש לו רשת פעילה של המון מפיצים בארץ ובחול. גם אתה רוצה, אבל אין לך מושג איך עושים את זה. בעצם, אינטרנט זו אחד התשובות. אבל כנראה שכבר שמעת על זה כמה פעמים. אפילו התחלת משהו, אבל עדיין זה לא קורה. עדיין אין לך רשת של אלפי אנשים, והחשבון בנק שלך לא ממש מלא בדולרים. יש לנו את התשובה בשבילך. אבל, קודם כל, למה בגלל כדאי לך להקשיב לי? שיווק רשתי לומדים אך ורק ממי שכבר הצליח. תפסיקו ללמוד מכל מיני גורואים שמוכרים קורסים הצלחה בשיווק רשתי, כשבפועל אף פעם לא עשו את זה. אנחנו ממש בתוך המשחק, היום. לא ללמד אתכם תיאוריה, אלא אסטרטגיות פרקטיקות שאני משתמש בהן ביום יום ושהביאו לנו הצלחות ורווחים רבים. אז מי אני? אני אדריאנו, 7 שנים פעיל בהצלחה בשיווק רשתי, מעל 137 צירופים אישיים, שבעצם אני צירפתי אותם עם הטכניקות שאני הולך ללמד אתכם. יצרתי רשת של מעל 40,000 מפיצים ברחבי עולם, והרווחתי מעל 1,000,000 שקל לשנה בשיווק רשתי. אני מאמן עסקי המתמחה בתחום השיווק הרשתי. אני מומחה ב-Attraction Marketing וב-Viral Marketing. לא, אני לא עוד מומחה בתיאוריה, אני אראה לכם איך אני באמת עושה את זה. אז איך לזלזל עובדים באינטרנט? אם תשאלו את האפלן שלך, הוא כנראה אמר לך, עזוב, זה לא משתכפל. והאמת היא, האמת שהוא צודק. אם אתה רוצה לעבוד באינטרנט, זה מה שאתה צריך לעשות. אתה מתחיל בלבנות עמוד נחיתה, אתה צריך לקנפג אוטורספונדר, ללמוד PPC, SEO, בלוגים, HTML, איך לבנות משפך שיווקי נכון, פרסום מאמרים, פייסבוק, וואו, וזה לא נגמר פה. בסוף יהיה לכם כאב ראש ענקי. אז אתה מתחיל, וכשאתה רואה שזה לא עובד, מה אתה עושה? אתה מנסה לקנות כל מיני כלים מקרים והדרכות שעולות מלא כסף והרבה. ואם אחרי ימים ולילות שטחנת את השעות באינטרנט, בסקייפי, בפייסבוק, עשית צד אחד, והנה אתה מצליח לגייס את הבן אדם הראשון, אז הוא פשוט פורש אחרי יומיים, כי לא בא לו לשרוף שעות כמוך באינטרנט. אז כן, האפלן שלך צדק. זה לא עובד וזה לא שכפיל. עד עכשיו. בימים הקרובים אנחנו משיקים מערכת חדשה שתשנה את חוקי המשחק. אנחנו נראה לכם אסטרטגיה מוכחת ופשוטה שמביאה לנו ותוכל להביא גם לך תוצאות באינטרנט. אלה השיטות בהם אני משתמש יום יום כדי ליצור את הרשת הנקי שלי עם ההכנסות שאני מגיע אליהם. אנחנו נראה לך גם איך גם אתה תוכל להרוויח כסף, גם מאלו שלא ממש יצרפים לעסק שלך, כמה וכמה פעמים, והם מאוד אמרו לך תודה. איך להגיע למיליוני אנשים בעולם עם ההזדמנות שלך? אז פשוט תפסיקו לרדוף אחרי המשפחה והחברים. תפסיקו להטריד אנשים זרים שאתה לא מכיר. תפסיקו לבזבז את הכסף שלכם בחלוקת דיסקים, פליירים וכל מיני שיטות פרסום שכבר לא יעילות. בואו לגלות את הדרך החדשה שבה אנחנו והמצליחנים הגדולים משתמשים וממנפים את הטכנולוגיה האינטרנט לטובת העסק שלנו. בעוד מספר ימים אתה הולך להיחשף למשהו שעוד לא ראית, שהולך לשנות את הצורה בה עשית שיווק רשתי עד היום. ובנוסף, בונוס לטרום השקה, מיני קורס חינם על Attraction Marketing. אבל הבונוס הזה אני אתן רק ל100 נרשמים הראשונים למיילים שלנו. אוקיי, אז כל מה שאתה צריך לעשות בעצם זה להשאיר לנו שם ואימייל, ואתה תהיה הראשון על הדעת וגם הקורס יגיע אליך
לתיבת דואר, ואל תדאג, אנחנו לא עושים ספאם ותוכל להפסיק לקבל את המיילים שלנו מתי שרק תרצה. אז אנחנו ניפגש בעמוד הבא, שיהיה לכם בהצלחה. יאללה ביי.